שלום לכולם, בהרצאה הקודמת הרצנו שרפ האונד ישירות בתוך המחשב של הקורבן וזה מאוד מאוד מסוכן כי אנטיווירוס יכול לתפוס אותנו. אני רוצה להראות לכם איך אפשר להריד שרפ האונד, זה שאוסף מידע על אקטיב דירקטורי מתוך קאלי, בלי להניח את הקובץ בתוך הקורבן, בלי להתגלות. אנחנו בתוך קאלי יכולים להוריד בלאד האונד שמבוסס על פייתון, יש פרויקט מיוחד בגיטאב פוקסית, אני מוריד את זה מתוך github github clone, נכנס לתוך ה- bloodhound python, ושימו לב אני נמצא רק בתוך calli, אני לא נוגע בקורבן, רק לפני שאני מריץ את הסקריפט אני רוצה לעשות איזה תיקייה נפרדת כי הולך להיות הרבה פלט, אני רוצה שהפלט הזה יהיה בתיקייה נפרדת שנקראת lute from calli, ואני מריץ בפייתון 3 את הסקריפט שנמצא בתיקייה מעליי לכן שמתי פה שתי נקודות שיעלה תיקייה אחד למעלה יותר יחסית לתיקייה הנוכחית כי פשוט כל הפלט ילך לתיקייה הנוכחית אני רוצה שיהיה בנפרד, אז שתי נקודות, תעלה למעלה ותריץ משם את הסקריפט bloodhound.pיתון מינוס u user, עם איזה יוזר אתה מתחבר לקורבן שלנו, ליעד שלנו, יוזר אדמיניסטרטור באיזה דומיין זה נמצא, באיזה מתחם אבטחה זה נמצא, השם של הדומיין שלנו זה controller.local, ושימו לב, אני אומר לו פה לאסוף מידע, לא את הכל, אלא רק מתוך dc1 בלבד, שלא יעלו עליי, אל תתחבר לשום תחנה אל תאסוף לי איזה יוזרים מקומיים יש בכל מיני תחנות כי אתה יכול להתגלות רק מידע מתוך הדאטאבייס המרכזי של אקטיב דירקטורי תתחבר רק לשם כדי לא להדליק את הצוות של סוק, כי ברירת מחדל הוא מנסה להתחבר לתחנות מקומיות ולתשאל אותם ויש מערכות אבטחה שמזהות את הבקשות האלו ברמת תחנת העבודה ונותנות התראה שיש פה איזה אקר שמטייל ברשת אז אני אומר לא אל תתחבר לאף תחנה רק תתשאל את ה-DC, DC only domain controller only ואיזה DC לתשאל זה השם של ה-DC, של ה-Domain Controller שלנו, זה שם של מחשב, את מי לתשאל, וכדי למצוא את המחשב הזה, הוא צריך name server, שרת DNS, לאיזה DNS לפנות כדי למצוא את השם הזה ואת ה... דומיין הזה, אני נותן לו את ה-IP של שרת DNS ברשת של הקורבן, הוא מתחבר לשם, שואל אותי מה הסיסמה, והנה הוא מתחבר בשפת LDAP לשרת Domain CONTROLLER נקודה CONTROLLER local, אחרי שהוא מצא Active Directory, מתשאל אותו שאלות בשפת ה-LDAP, שזה נראה לגיטימי כי זה בסדר ששואלים את אקטיב דירקטורי שאלות, והוא מוציא משם 52 קבוצות, 10 משתמשים, 3 מחשבים, תוך 16 שניות. זאת השיטה שהייתי ממליץ לכם במציאות להתחיל לעבוד איתה כדי לא להתגלות, ככה אנחנו שולפים מידע לארגון, מבינים עם מי יש לנו עסק ומייבאים את הכל לתוך bloodhound. בואו נראה איך אנחנו נייבא את המידע הזה, עושים פה upload data, הולכים ל-downloads, ל-, ל bloodhound py שהורדנו, בפנים עשינו לו תיקייה LOOT from Cali, ועכשיו אנחנו יכולים לייבא את כל הקבצי JSO האלו. והנה הוא מייבא לי אותם לדאטאבייס והממשק הגרפי מציג לי את המידע מתוך הדאטאבייס. עכשיו אפשר פה בשלוש נקודות בתפריט צד לראות שהוא הביא שמונה קבוצות, שלושה מחשבים, הביא נתונים. אני פה עם המינוס סוגר את שלושת הקבוצות, סטטיסטיקה, אובייקטים בפרם ואובייקטים באז'ור ואני מנקה את כל המידע, קליר דאטאבייס. מוחק את כל הדאטאבייס, מחקתי את הכל, clear סשן לוחץ רפרש data-base statistics ורואה פה שהכל נקי. למה מחקתי את הכל? כי אני רוצה להראות לכם איך מביאים את זה מתוך הקורבן, שכחנו שיש לנו את הקובץ בקורבן. זאת אומרת, יש לנו שתי דרכים, אחת זה להעריץ bloodhound הלא רשמי שיאסוף לנו מידע מתוך calli ישירות מול הקורבן, בגלל שזאת שיטה לא רשמית אז היא פחות טובה. ויודעת לעשות פחות דברים מהכלי המקורי, אבל הכלי המקורי קצת יותר מסוכן, כי הוא רץ בתוך הזיכרון של התחנה ויכול להתגלות, אבל הוא מייצר לי יותר מידע. אז בואו נראה איך לוקחים את המידע הזה, איך לוקחים את הכובד זיפ הזה שיצרנו, אתם זוכרים, כן, עם הכבודה הזאת בהרצאה הקודמת, אז איך אני לוקח את הכובד זיפ הזה עם ה בפנים, ומעביר אותו מהקורבן, לתוך קאלי. נחזור חזרה לתיקי הדאונלוודס ואנחנו רוצים להעביר קובץ. את הכלים של פוטי כבר התקנו אבל בואו נבדוק שהם באמת מותקנים פה. ונעביר, ונעביר את הקובץ שלנו דרך SSH מתוך המחשב הזה של הקורבן, רק צריך את השם של הקובץ.